וייטנאם זה מקום של אבי אבוי זתומן. אתה מגיע למקום שאין שומרי שבת, מניין אין, מקווה אין, אין עם מי אפילו לדבר. יש לי חוד לכל החיים, כאילו. עושים לי one way, מה שנקרא, עד שמשיח יבוא. השם ישמור לי, שאלה יהיו אחרים. למה? גויים. תשמע, אם אתה מאוד רוצה, אני יכול להגיד לך פה איזה 20-30 וייטנאמיות שהיו מוכנות להיות יהודיות. זה יש פה הרבה. הטרזים לא חשבנו נכון את הכמות של אוכל שנצטרך עד שהקונטיינר יבוא. אם זה לא יגיע בימים הקרובים, אנחנו נצטרך להכריז במצב חירום. אין בשביל הבוקר, שתבין. אין מטרנה ללייבי. לא עצמאי, הוא רעב. ברוך אתה אדוני, אלוהי מלך העולם אשר גירשנו מצאת וציוונו על פי הסקיילים. זה מהות שונה לגמרי, גוי צריך להיות גוי יהודי, צריך להיות יהודי. שונים, אנחנו מוגדלים, אנחנו מיוחדים. העם הנבחר.